ערב שבת שלום, פרשת השבוע, פרשת מסעי, אלה מסעי בני ישראל אשר ירצו מארץ מצרים. שואל בעל עתניה בספרו ליקוטי תורה, הרי רק המסע הראשון הוא היה היציאה מארץ מצרים. מדוע כאן בפסוק נאמר שכל המסעות, אלה מסעי בני ישראל, הם כולם מיוחסים ליציאת מצרים? שנית, רש"י בסוף פרשת פקודי, בסוף ספר שמות. כותב שגם מקום החנייה של ישראל במדבר, גם הוא קרוי מסע. לפי שממקום חנייתם חזרו ונסעו. לכן גם החנייה נקראת כולה מסעות. ויש להבין מה כוונת רש"י בהדגשה הזאתי, שהחנייה היא גם חלק מהמסע. פירושם של דברים, יציאת מצרים הוא לא תהליך חד פעמי, אלא הוא תהליך שמתמשך כפי שהרדש ברוך הוא הבטיח עד שמגיעים לארץ ישראל, ואז הושלמה יציאת מצרים. כל ההגעה לשלב הנוסף שבהליכה, הכל הוא קומה נוספת ליציאה מעבדות מצרים. כי כל מסע וכל מנוחה הוא דרגה נוספת בעצם ההתרחקות ממיצרי ארץ מצרים. ועל כן כתוב בפסוק אלה מסעי לשון רבים, כי כולם הם שלבים ביציאת מצרים, ולא רק יציאה מהתחנה האחרונה. החניה היא לא מטרה רק כשלעצמה, החניה הוא המניע להמשך ההליכה. וכשם ששבת נקראת מנוחה, היא איננה רק מנוחה מהימים שעברו, אלא היא גם ההכנה לשבוע הבא. עצם ההליכה מדרגה בפני עצמה, ועצם ההליכה היא מדרגה בפני עצמה עוד קודם שהגענו ליעד. כפי שאומרת התורה אצל אברהם אבינו, שהוא קיבל שכר על כל פסיעה ופסיעה, כי ההליכה לארץ ישראל, כל פסיעה בעצם ההליכה, גם היא התקדמות ומעלה בפני עצמה, ולא רק הכשר מצווה לקראת העתיד. וכך כותב הרב זצל בעולת ראייה חלק א', חניה זה לא רק ציון של מקום טכני של סיום המסע, אלא חניה היא גם ההפנמה של משמעות המסע. כי בכל אדם שהולך, מצד אחד יש את הרצון להתקדם, לצמוח, לעלות, ואחר כך בא השלב של ההפנמה, ההפיכה של כל מה שעבר עלינו לקניין שיהיה בשר מבשרנו. לא סתם להשתייך למחנה מבלי שאתה באמת חלק ממנו. היום, ערב שבת קודש, פרשת מסי, ראש חודש אב, יום פטירת אהרון הכהן. במיטתו של כהן גדול יש כפרה לכל היושבים בערי מקלט. ומאידך, גם מיטת צדיקים מכפרת על כלל ישראל. ובנוסף לכך, ראש חודש וזמן כפרה לכל תולדותם. והיום הזה אנחנו נמצאים בזמן עצום של שילוב של כפרה. וגם על חורבן הבית נאמר, תם עוונך בת ציון, שהאבלות מכפרת. ובפרשת נוח אומרת התורה, בעשירי באחד לחודש נראו ראשי הערים, אומר שם רש"י שזה היה בראש חודש אב, כי עצם הצרה היא הדבר שמוליד ומצמיח לנו ישועה. אומר השפת אמת בפרשתנו, שזה הלימוד מהמסעות. אין הבדל בין הנוכחות של הבורא בזמן של ויחנו, לנוכחות של הבורא בזמן של וייסעו. אותו ואנוכי אסתיר אסתר פניי. הוא אותו האנוכי של השם אלוקיך, והוא אותו האנוכי, אנוכי, מנחמכם. ועל זה אומר לנו הנביא, זכרתי לך חסד נעורייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. שבת שלום וחודש טוב.